יאללה. הנה הוא מגיע. רגע. כל הכבוד. יאללה, בובה. כלומר זה אב, בובה. בובה, אנחנו סיימנו כבר את הארבע קילומטר פעמיים. אל תקשיב להם, הם בדיוק פה דקה. יאללה, בובה. מאוחר. כולנו גאים. היי, מה אתה עובר לי באמצע? תראה מה תראה שפך כמה. כן, ראיתי. יצא פה. יאללה, עד הסוף, עוד טיפה. עכשיו, כל הכבוד.